אנשי חלל? רוצים להציץ לעולמות אחרים? חדר המבצעים של מערכות הלוויין הישראליות מעולם לא היה עמוס יותר. שיגורו של הלוויין הישראלי החדש ממש מעבר לפינה, ולא נותר למדעני החלל הישראלים זמן רב לסיים את הרכבת הלוויין. ואגב, מה הקשר בין כפפות מבודדות, נעלי ספורט, בגד ים, דוד שמש, הטלוויזיה, קוצב הלב והאנטיווירוס? מעניין? מרתק? סוכנות החלל במשרד המדע מזמינים אתכם לקחת חלק בשבוע החלל לילדים ולנוער ביוזמת סוכנות החלל הישראלית. שבוע החלל 2016.